שלי, שלה, היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. לפנינה יקירתי, ברכת מזל טוב ליום ההולדת ה-60. אני שולחת לך זר ענק של פרחים, וכל פרח מסמל תכונה שבך, היושר, הנחמדות, הנדיבות, טוב הלב, השמחה ועוד. אז מזל טוב לך עד אין סוף, ממני אלייך בנשיקות וחיבוקים, אוהבת אותך אסתר. מזל טוב סבתא פנינה. מזל טוב סבתא פנינה. Herzlichen Geburtstag, Nina. Ja, alles Gute. Happy birthday, Nina. Nina. Yes. Again. Happy birthday, Nina. Happy birthday, Nina. תגידו מזל טוב סבתא פנינה. מה יהיה בן? תגיד עוד פעם יאיר. יופי. שיהיה לך המון מזל טוב, שיהיה לך עשור הרבה יותר מוצלח מהעשור שהיה, ומלא בריאות, ושתזכי לאיזו זוגיות כיפית וטובה. זהו, עברת רק חצי ויש לך עוד כל החצי הבא, ושיהיה לך הרבה כיף ונחת מכל הילדים מהחדר. שיקות. Happy birthday Nina. למולסן פנינה, שתי יובים. אימא'לה, אנחנו רוצים לאחל לך פה מהדירה החדשה שלנו הרבה בריאות, אריכות ימים ונחת, ושנסדר לך המון שמחות. מזל טוב לפנינה. Happy birthday פנינה. נדבי, תגיד מזל טוב. מזל טוב. פנינה, אנחנו רק רצינו לאחל לך המון מזל טוב לגיל 60, פנינה. נדב, ניצן חוגג לך את ההולדת הכי יפה שבעולם, אני חושב, עם כל הברכות האלה. אני מקווה שתחגגי עוד הרבה מאוד שנים. וזהו. עם עוד הרבה נכדים. עוד משהו מאמין? בריאות, הכי חשוב בריאות. מה זאת אומרת? בריאות ואושר וכיף ושמחות. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, para a menina Pesma. Anos de vida. אמא, יום הולדת 60 שמח, המון מזל טוב, הרבה אושר בחיים, הרבה נחת, רק כיף עם כולנו ביחד. נינה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה ונחת מהילדים לאורך כל החיים. Happy birthday to you. Happy birthday to Panina. Happy birthday to you. מזל טוב. נעמה, תראי איפה ניצן בהודו.
אמא פנינה יקרה, מיודו רחוקה, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב, שאנחנו מצטערים שאנחנו לא יכולים להיות איתך ביום הולדת 60 שלך. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך ומאחלים לך מזל טוב, שרק יהיה לך טוב ושיהיה לך המון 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 אהבה. כן, אז אמא פנינה יקרה שלי גם, קודם כל אפשר לנצל את הרגע הזה, להגיד לך שוב פעם תודה, תודה, תודה על כמה שאת מדהימה ומקסימה ומעניקה ואוהבת, ולא מכירה אף אמא כזאת, חוץ מאמא שלי כמובן. ואני רוצה לאחל לך יום הולדת באמת שמח ושיהיה לך כיף, אפילו שאנחנו לא איתך. אנחנו נחגוג כשנחזור, זה בטוח. ולאחל לך את כל האושר שבעולם, מגיע לך את כל הטוב שבעולם. פשוט שתהי מאושרת, תהי בריאה, ושתזכי להמון המון שנים של אהבה. ואנחנו אוהבים אותך המון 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 המון. I wish you happy birthday, Mazel Tov, Pelina, and I wish you long life and healthy life. 1, 2, 3. Happy birthday, Tina. היי פנינה. פנינה, מזל טוב. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות, ולנו ביחד שנזכה ליהנות מבנינו ונכדינו. ולעוד הרבה ועוד הרבה נכדים. כן. Pnina, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. En heel veel geluk voor altijd. Bye bye. Muchas gracias. פנינה יקרה, מבית חב"ד דרמקות מאחלים לך, שיהיה לך מזל טוב עד 120 שנה, לא 120 שנה, חיים נצחיים, תרבי נחת מניצן, מאשתו היקרה, ובעזרת השם תזכי לנכדים עוד השנה. Now for the results from Philadelphia in the United States. Nina, 12 points. פנינה, 12 points. מזל טוב פנינה. המון המון מזל טוב. עד 120 מזיו, שרון ויונתן. פנינה, מזל טוב. עד 120. Parabéns, Penina. Happy birthday, Mama. Penina, happy birthday, Mazal Tov, All India, happy birthday. ופיגו מאחלים לפנינה מזל טוב. Happy birthday, Pelina. And now all together. 1, 2, 3. Happy birthday, Pelina. Happy birthday, me. Thank you. Together. Together. 1, 2, 3. Happy birthday, Penina. Penina. You Penina? No, his mother. Yes, Penina. Penina. Del canal de Panamá. Le deseamos a lo mejor un lindo cumpleaños desde acá del canal de Panamá. And in English. She will understand in English. Happy birthday. Penina. Happy birthday, Penina. Happy birthday! Okay. שלום בדודה, שמעתי שמגיעות לך ברכות, אז אני מברכת אותך ליום ההולדת, ושיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה, כמו שאומרים הדוסים וחבריהם, ואני אוהבת אותך מאוד, וזהו. Happy birthday. Let them come. Good. Happy birthday. Happy birthday, Penina. Happy birthday to you. Happy long life to you. מזל טוב פנינה. יום הולדת שמח. 1, 2, 3. Feliz cumpleaños desde Panamá, desde el Café Coca-Cola. Janamdin Mubarak, Penina. Manale.
אותך פה מפנמה. מזל טוב. Mamma Nina, Panama Nina. Happy birthday. Happy birthday. לסבא של נעמה המקסימה, מזל טוב ליום ההולדת, ותזכי להרבה אושר, בריאות, ותהיי תמיד מדהימה לנכדים שלך כמו שאת. אוהבת. אודליה. इसको छोड़ दिया हूँ दुकान में मैं तो उले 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 तो उले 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 तो गुड उले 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 तो उले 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 तो एलिना हैप्पी बर्थडे सबaba can Happy birthday. פנינה. מזל טוב פנינה, שיהיה לך הרבה הצלחה ואושר. הרבה בריאות והרבה שמחה ושכל החלומות שלך יתגשמו ושתמיד תקבלי רק נחת מהילדים ומהנכדים מזל טוב פנינה! מזל טוב לרגל חילוף בן יפה! הרבה בריאות ואושר וחיים טובים! תכיני את המרקו! Bonjour Tina, je vous souhaite un bon anniversaire pour vos 60 ans. Nina, Mazal Tov Nina. Nina, Happy birthday. Happy birthday. Yelito Malango. That's Ancuna. In the sister island. Happy birthday. Mazal Tov. Cumpleaños feliz. שלום פנינה, מזל טוב, כאן בתוך הענן. אני לא מכיר אותך, אבל אני רוצה להגיד לך מזל טוב, עוד שלחה אחת כבר יש לך, ניצן, שיהיה לך רק טוב. מזל טוב לסבתא, ליאיר של נעמה. פנינה, בשבילך. שביליתי איתה, אמא שלי, כמה דמעות שמחיתי איתה, שלי, שלה.